תגבר על החוקיות של השאלה. יש שאלה שיש לה איזה חוקיות, אתה רוצה לשלוט במהלכים, אתה רוצה לשלוט בחוקיות של השאלה. וכמובן שבזה אני מדבר על החלל הפנוי, כי החלל הפנוי, החלל הפנוי זה בעצם השאלות הפרדוקסליות של מי ברא את אלוהים, למה אלוהים ברא את העולם, מי ברא את הרצון של הבורא, האם הבורא רצה לרצות, האם הבורא רצה לראות הרצון של עצמו, האם הבורא בחר לבחור את הבחירה החופשית של עצמו, איך הבורא צמצם את עצמו, כל השאלות האלה, השאלות האלה לכאורה, אין עליהן תשובה, אין תשובה לשאלות האלה, למה אין תשובה? בגלל החוקיות, איזה חוקיות? בגלל החוקיות של השכל, אין תשובה לשאלות האלה, יש חוקיות, החוק אומר שאתה לא יכול להבין דבר מפוכו, מאחר שאתה לא יכול להבין דבר מפוכו, לכן בעצם אתה לא יכול למצוא את התשובה לשאלות של החלל הפנוי. והאדם צריך שיהיה לו ממשלה על מלאכים. מה הכוונה שיהיה לו ממשלה על מלאכים? שהוא ישלוט על מלאכים, שהוא ישלוט על החוקיות. זאת אומרת שאם בשכל, בחוקיות של השכל, אתה לא יכול למצוא תשובה לשאלות, אתה צריך לשלוט על המלאכים, אתה צריך לשלוט על החוקיות. כי הבורא, ברור שאין לו שום שאלה. אבל הבורא יש מלאכים. והמלאך של השכל, והמלאך של הבורא, אחד מהמלאכים של הבורא, זה השכל, זה החוקיות של השכל. שחוקיות של השכל, שאתה לא יכול להגיד דבר מפוכו, ולכן אתה לא יכול למצוא תשובה לשאלות שבאות מהחלל הפנוי. והאדם צריך שיהיה לו ממשלה המלאכים, הוא צריך להיות יותר גדול במלאכים, להיות יותר גדול מהשכל ולמצוא את השכל שמעל השכל שבו אין שאלות של החלל הפנוי, שזה מעל התשובות. זאת אומרת, לא כשאתה צריך למצוא תשובות לשאלות שבאות מהחלל הפנוי, שאתה צריך למצוא, כן צריך, אלא שאתה צריך להגיע לשכל כל כך גדול שבכלל לא יהיה לך שום שאלה. ובעצם מה שאני בעצם מראה כאן, שלשאלות על מלאכים זה נקרא גם לשאלות על החוקיות של השכל, שגם הוא בעצם מבחינת מלאך. והעצה על זה, איך בן אדם בעצם יכול לשלוט על מלאכים? והעצה על זה, לקשר עצמו עם נשמות ישראל. רבי נחמן אומר לך, אתה רוצה לשלוט על מלאכים? טוב, קח חוט, תחפש את הנשמות של ישראל ותקשור את עצמך איתם. מה זה אומר? איך אני אקשור את עצמי עם נשמות ישראל? מה זה נשמות ישראל? איך זה יעזור לי? תכף נסביר. ועל ידי התקשרות ניצול מהם, רבי נחמן אומר, תקשיב, אתה צריך לשלוט על המלאכים, ואם פתאום המלאכים ירצו לפגוע בך, תגיד למלאך, מלאך, אני רוצה לשלוט בך. ואם מלאך אבל יבוא לשלוט בך, מה שאתה צריך לעשות זה לקשור את עצמך עם נשמות ישראל, אתה צריך לחפש את הנשמות של ישראל ולקשור את עצמך איתם, ואז תנצל המלאכים. תכף נסביר. וזה מבחינת מייחס פני כיסא, שצריך לאחוז עצמו בשורשי הנשמות, החצובות מתחת כיסא הכבוד, שהיא מבחינת אם כל חי. אם נשים לב, פה בעצם רבי נחמן חידד את הדבר. בהתחלה הוא אמר לקשר את עצמו עם נשמות ישראל, תקשר את עצמך עם הנשמות. אחר כך הוא אמר שאתה צריך לאחוז את עצמך בשורשי הנשמות. זאת אומרת, בהתחלה הוא רק אמר תקשור את עצמך עם הנשמות. עכשיו הוא אמר, הוא הוסיף את המילה שורש, תקשור את עצמך, תוכז. מה זה נקרא לקשור את עצמך עם נשמות ישראל? לקשור את עצמך עם נשמות ישראל, הכוונה היא שאתה צריך לאחוז בשורש הנשמות. איך שבן אדם אומר, אני מקשר את עצמי עם נשמות ישראל, מה אתה נקרא לקשר את עצמך עם נשמות ישראל? לקשר את עצמך עם נשמות ישראל, הכוונה היא שאתה צריך להחזיק בשורש של הנשמות. מה זה השורש של הנשמות בפשיטות? השורש של הנשמות, מה רבי נחמן אומר? שהן חצובות מתחת כיסא הכבוד. מה זה השורש של הנשמות? כיסא הכבוד, הבורא. מי השורש של כל הנשמות? המעציל, המעציל העליון הוא השורש של הנשמות. איך אתה יכול, אז מה זה נקרא לאחוז את עצמך בשורשי הנשמות? לאחוז את עצמך בשורשי הנשמות, הכוונה היא להחזיק את עצמך חזק בבורא שהוא בעצם שורש של הנשמות. לקשר את עצמך עם כל נשמות ישראל, הכוונה היא להחזיק את עצמך בבורא, להחזיק את עצמך בשורש של הכל. איך בן אדם יכול להחזיק את עצמו עם נשמות ישראל? איך הוא יכול להחזיק את עצמו בשורש של הנשמות? איך בן אדם מחזיק? על ידי השכל. רבי נחמן אומר, איך בן אדם יכול להיכלל באינסוף? על ידי השכל, על ידי הדעת אותו יתברך. אם אתה תדע מה זה הבורא, אם אתה תחקור ותשאל מה זה הבורא עולם, מה היה לפני הבריאה, מה זה הבורא, מה זה ברא, בראת עולם, מה זה, מה ברא, איך ברא, מי זה, מה זה, אם אתה תדע מה זה הבורא, על ידי הדעת אתה תיכלל בו. אם אתה תבין, לא משנה לי שבן אדם ינסה להבין את זה בשכל, שננסה להבין את זה באמונה, שננסה להבין את זה מעל השכל, שננסה להבין את זה עם תפילה, שננסה להבין את זה עם תורה, לא משנה איך, בבטן מים, בשורה התחתונה, בן אדם צריך להבין מה זה הבורא. צריך אחד ולתמיד להבין מהי הסיבה שהייתה לפני הסיבה הראשונה. למה אני לא אומר מה הסיבה הראשונה? כי לכאורה הבורא הוא סיבת כל הסיבות, אז תבין מהי הסיבה הראשונה, זה מספיק טוב. אבל זה לא מספיק טוב, כי עדיין
לומר על הבורא שהוא הסיבה הראשונה זה עדיין צמצום, כי סיבה זה כבר צמצום. צריך לנסות להבין מה היה לפני הסיבה הראשונה, מה היה לפני שהבורא רצה. מה היה לפני שהבורא רצה לברוא את העולם? לפני שהוא רצה, לא אחרי שהוא רצה והוא ברא. לא, לא, מה היה לפני שהוא רצה? איך בכלל נוצר הרצון שלו? מה היה לפני שהיה לבורא רצון? הבורא הוא טוב שדרכו להיטיב, אבל מה היה לפני שהבורא היה דרכו להיטיב? מה היה לפני שהבורא היה דרכו בכלל טוב? כי הבורא הוא לא טוב. הבורא הוא לא טוב ולא רע, הוא אחד. אבל מה היה לפני שהבורא היה טוב? מה היה אז? איך פתאום מהלא טוב ולא רע נברא בורא שהוא טוב שדרכו להיטיב? איך זה נוצר הדבר הזה? זה הכוונה, לאחוז את עצמו בשורשי הנשמות. הכוונה היא להבין מה זה הבורא. כי רק על ידי הדעת אותו יתברך, רק על ידי זה אתה נכלל בעצם בבורא. שהיא בחינת אם כולך, השורש של הכל, מה שמחיה את הכל, הבחינת חווה, זה בעצם הבורא שהוא שורש הנשמות. זאת אומרת, לקשר את עצמו משמות ישראל, הכוונה היא להבין מה זה מהות הבורא. זה נקרא לאחוז עצמו בשורשי הנשמות. ואני אסביר מה קשור פה לשמות ישראל. ישראל פירושו הביטויים של הבורא בבריאה. השכל של הבורא בבריאה זה נקרא ישראל, כי הקדוש ברוך הוא והתורה וישראל אחד הם, לפני הבריאה הם היו אחד. וברגע שנבראה הבריאה, המאציל האציל את נשמות ישראל והסתכל בתורה ובראת העולם. והתורה, מה זה התורה? שאומרים הקדוש ברוך הוא והתורה וישראל אחד הם, מה הכוונה? הכוונה היא שהשכל של הבורא לפני הבריאה הוא בעצם התורה. והשכל שמלובש בבריאה, זה בעצם התורה. כאשר מדברים שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם, לא מדברים על ספר, על החומש. כי זה לא נקרא תורת השם, זה נקרא תורתו. מה שרבי נחמן מבאר, היהודים אומרים, כן, זה התורה. למה? כי הם לא מכירים את תורת השם. עוד פעם, ולכן, אבל יש תורת השם, יש את התורה של הבורא עצמו, שזה משהו אחר לגמרי. וגם אם עכשיו לא יבינו אותי ברור, אז זאת אומרת, גם אם הבן אדם מתעקש להגיד שהחומש זה תורת השם, אין בעיה, אבל לא פירוש מה שאתה מבין, כי רבי נחמן אומר בפירוש, מה שאתה מבין שזה תורת השם, זה לא תורת השם, זה רק על שם המושאל, רק קוראים לזה ככה, על שם המושאל, כי אתה לא יודע, מאחר שנסתר ממנו מה זה תורת השם, מאחר שהבן אדם לא יודע מה זה תורת השם, לכן הוא אומר, החומש שלי זה תורת השם, אבל זה לא תורת השם, תורת השם זה משהו אחר בכלל. תורת השם זה השכל של הבורא שמלובש בתוך התורה שקיבלת בהר סיני. תורת השם זה השכל של הבורא שמלובש בבריאה שנמצא בתוך כל דבר ודבר, כי יש תורה גבוהה שנמצאת בכל דבר בעולם, והיא בעצם תורת השם, התורה דעתית הסתימה, התורה שנמצאת בכל דבר ודבר. והתורה הזאת היא בחינה אחת עם שורש נשמות ישראל, כי לפני הבריאה הקדוש ברוך הוא והתורה בישראל הם אחד הם. והשכל של הבורא שמלובש בכל דבר, הניצוצות הקדושה, החיות שמחיה את כל דבר, לדוגמה, כאשר מישהו מסביר למישהו איך להגיע לירושלים, מסביר לו איך ליצור, לייצר נעליים, לא משנה, מסביר לו משהו. יש שכל מאחורי ההסבר הזה. יש שכל שבגללו ההסבר הזה הוא נכון או לא נכון, יש שכל מסוים. והשכל הזה, זה בעצם מה שמחיה את השכל, זה בעצם הנשמת ישראל שנמצאת בתוך השכל, זה בעצם התורה שמלובשת בכל דבר ודבר בעולם. ולאחוז את עצמו בשורש הנשמות, מה הכוונה לאחוז את עצמך בבורא? כן, אוקיי, אמרנו שהכוונה היא להבין את מהות הבורא, אבל מה זה אומר? איך האדם יכול להבין את מהות הבורא? איך יגדיל את שכלו כדי להבין את מהות הבורא? ואחרי שיבין את מהות הבורא, איך יוחז בבורא? הרי אם אתה אוחז בבורא, אתה לא קיים בכלל. כי אם אתה אילו ידעתי ואיתי ואילו איתי, אז אני לא קיים. אז אתה כבר לא אוחז בו. והרעיון הוא שעל ידי שהאדם מסתכל על השכל שיש בכל דבר, זאת אומרת שבכל דבר הוא בודק מה הסיבה שזה ככה, מה הסיבה שזה ככה, מה הסיבה שזה ככה, על ידי זה בעצם הוא מגיע לסיבה הראשונה. אם נגיד לקחנו את עיניו של ההרגלים, כאשר האדם שואל את עצמו, למה אני רגיל לעשות ככה, למה אני רגיל לעשות ככה, על ידי שאדם מתבונן בדברים האלה, על ידי זה בעצם הוא שולט בהרגלים שלו, בעצם לוקח את הכוח חזרה לידיו, ועל ידי זה בעצם הוא שולט על המלאכים. זאת אומרת, על ידי שהוא מתבונן בשכל שלו, וחיפש את נשמות ישראל, חיפש את השכל שיש בכל דבר, ניסה להבין למה הדבר הוא ככה, למה השאלה היא כזאת, למה החוקיות עובדת ככה, למה העולם עובד בצורה כזאת, למה ככה, למה אחרת, על ידי זה האדם בסופו של דבר מגיע לשורש הנשמות, שזה בעצם הבורא, שזה בעצם השכל הראשון,
ואז הוא שולט בעולם, ושולט בחוקיות, ושולט בטבע, ושולט בסיבות, ושולט בהכל. זה בעצם הרעיון. רבי נחמן אומר, וזה בחינת מה שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, בשעה שעלה משה למרום, אמרו מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם, לקבל תורה בה. אמרו, אשר תנה אותך על השמיים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אחזר להם תשובה. אמר, אני מתיירש, ולא יסרחו לי בהבל פיהם. אמר לו, אחוז בכיסא כבודי, וכו'. היינו שנתן לו השם יתברך עצה, לאחוז ולהתקשר בשורשי הנשמות, שהם בחינת כיסא הכבוד, הם כל חי, כנל, שעל ידי זה יהיה ניצול מן קנאת המלאכים. אז קודם כל נסביר, איך בעצם בכלל, זה שהאדם אוחז בשורש הנשמות, איך זה עוזר לו להתגבר על המלאכים? כי המלאכים, מאיפה שואבים את הכוח שלהם? מהבורא. עכשיו, מתי למלאך יש כוח עליך? רק כאשר אתה חווה אותו כנפרד מהבורא. אם אתה חווה את חוקי הטבע כנפרדים מהבורא, יש להם כוח עליך. הם יותר חזקים, יש להם ישות בפני עצמם. אבל אם אתה אוחז בשורשי הנשמות, זאת אומרת, אם אתה מחזיק את עצמך בשורש של הכל, אז במילה אתה יותר חזק מהמלאך, כי מצד האמת האמיתית, כל אחד ואחד הוא הבורא בכבודו ובעצמו. מצד האמת האמיתית, כי רבי נחמן אומר, ואז נעשה אדם לשבת על הכיסא. רבי נחמן אומר, על ידי שישמע בזיונו ידעו ואשתו, על ידי שבן אדם, כשקורה משהו נגד רצונו, כשהמלאך מציק לו והוא שותק, על ידי זה, בסופו של דבר נעשה אדם לשבת על הכיסא, ואז זוכה לכבוד אלוהים אסתר דבר. מה זאת אומרת? שמצד האמת, מי שמחליט מה, מתי תזרח השמש הבוקר ומה יהיה חוקיות בעולם, זה בעצם האדם בכבודו ובעצמו. כי מצד הנשמה של האדם, כשבן אדם אומר את המילה אני, הוא בעצם מתכוון לנשמה. ומה זה הנשמה? הנשמה זה הבורא, כי הנשמה, ומה זה הנשמה של הנשמה? כי גם הנשמה זה גוף. הנשמה זה גוף, שבן אדם אומר אני והוא חושב שהוא זה הנשמה שלו, אז הוא בן אדם מאוד גשמי. יש מלא חוכמולוגים שחושבים שהם זה הגוף שלהם, אז הם בכלל אומללים. אבל יש חוכמולוגים אחרים שחושבים שהם זה הנשמה שלהם, והם גם הם אומללים, כי הם חושבים שהם זה משהו מצומצם. אבל מהי הנשמה האמיתית? הנשמה האמיתית, מהי הנשמה של הכל? הנשמה של הכל זה בעצם הבורא, זה בעצם הנשמה של הכל. שבצד האמת גם הוא יש לו נשמה, כי מה הנשמה של הבורא? הנשמה של הבורא זה מי שברא את הרצון של הבורא. זאת אומרת, כי היה לנו נשמה אחת שבה היה אחדות פשוטה, שלא היה הבדל בין הבורא לבין הרצון שלו, לדוגמה, או בין הבורא לבין הפעולות שלו. שהוא בעצם הבורא הראשון, שאצלו עוד אין הבדל, והוא ברא את הבורא שיש לו רצון, והבורא שיש לו רצון ברא את העולם. זאת אומרת שגם לבורא עצמו, אפילו גם הוא, גם הבורא שברא את העולם, גם הוא יש לו נשמה. מבחינת הנשמה של ה... בורא אין בריאה, זאת אומרת, הנשמה הראשונה זה בעצם מה שהיה לפני שבכלל היה נפרדות בין הבריאה לבורא. ואחר כך בעצם נברא הבורא שברא את העולם. בעצם אחר כך נברא ההפרדה בין הבורא לבין הבריאה. בכל מקרה, הראינו שבכל דבר יש נשמה. וכאשר אדם אומר את המילה אני, הוא צריך לחוות את השורש הראשון, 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 את ההוא שהיה עוד לפני שהיה הבדל בין הבריאה לבין הבורא, מה שהיה לפני כל מה שהיה. ועל ידי שאתה אומר את המילה אני, ואתה חווה את זה, על ידי שאתה מבין את זה, ממילא אתה שולט בהכל. מה? אתה שולט בהכל, אתה מחליט באיזה מהירות כדור הארץ יסתובב, אתה מחליט מה קורה, אתה מחליט אם אדם שלך יזרום בגוף או לא, אתה מחליט את חוקי הפיזיקה, כי מצד האמת, באמת אתה מחליט. אם האדם היה יודע מי הוא באמת, אז הוא באמת היה, אני מבין שהוא מחליט את הכל, אין פה שום שאלה ושום תשובה ושום בקשה, אתה מחליט את הכל בכלל. אז רבי נחמן פה מביא את הסיפור, שכשענה משה למרום, שמשה עלה לקבל את התורה, אז אמרו לו, מה לילוד אישה בינינו? אז המלאכים שאלו את הבורא, מה עושה פה הבחור שכזה? הוא ילוד אישה. ואז אמר להם, טוב, הוא בא לקבל את התורה. אז המלאכים אומרים, רגע, תשאיר את התורה בשמיים, מה הוא עושה פה? אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תקשיב, תן להם איזה תשובה. אז משה אמר, אני מפחד במלאכים. אז מה הבורא אמר? אמר לו, טוב, תקשיב, תוכז את הכיסא הכבוד שלי, ואז תיתן להם תשובה. ורבי נחמן אומר, לכאורה, מה קשור, תוכז בכיסא הכבוד ותיתן להם תשובה? מה בעצם, אם הוא מפחד מהם, מה יעזור שתוכז בכיסא הכבוד? רבי נחמן אומר, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה, תוכז בכיסא כבודי ותיתן להם תשובה, הוא בעצם מתכוון להגיד לו, תחזיק בשורש הנשמות, תבין שהכל אחד,
וכאשר הכל אחד, ממילא כל המלאכים מתבטלים אליך, כי מצד אמת אתה בכלל שולט בחוקיות של הטבע. שעל ידי זה יהיה ניצול מקנאת המלאכים, ובהקבלה אלינו,